אז אנחנו יוריקה וורקשופ. יוריקה זה בעצם גיליתי מצאתי. יוריקה זו חברה לפיתוח חשיבה יצירתית. לחשוב על הדברים שאנחנו זורקים אותם ביום-יום לפח, לקחת אותם לעשות מהם דברים מדהימים. יש פה חבר'ה שעברו משהו לא פשוט, ואנחנו רגע מנסים לייצר איזשהו הוואי שהוא לנקות את הראש ולעבוד טיפה יצירתיות ולהתנתק מכל מה שקורה מסביב ולתת להם באמת לעבוד על יצירתיות ועל שימוש פעם ראשונה בכל מיני כלי עבודה ולעבוד ביחד ולתכנן וכל אחד מכין מה שנראה שהדמיון לוקח אותו. בעצם לחשוב על דברים אחרים, למצוא פתרונות יצירתיים ולחזק את החוסן גם באמצעות נתינה אחד לשני. וזה מה שהילדים עושים, הם עושים דברים מתנות אחד לשני, הם עושים דברים מדהימים. ויש פה שלטים לחדרים, ובעצם מין חשיבה גם לחזרה למציאות רגע, לבית, לאיפה אני נמצא. זהו, זו פעילות מהממת.